שלום, תפארת ישראל, פרק ה. ותימה על זה? איפה היינו? מישהו זוכה? באמצע שאלה. מה? באמצע שאלה על הרמב״ם. והרמב״ם ז"ל, זה מתחיל. והרמב״ם ז"ל פירש, נכון? זה השאלה על הרמב״ם. איפה בדיוק? אף אחד לא זוכר. איך? איזה מילה? רגע, עוד פעם, ובקידושין. איפה הגענו? ובקידושין. מה? התחלנו בתימה. התחלנו בתימה. טוב, נתחיל מהר בתימה. בתימה על זה, על הרמב״ם. הרמב״ם אומר שמי שעושה מצווה אחת, זה הקושיה, כן? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הוא בא עם תורה ומצוות. אדרבה, אם הוא ירבה תורה ומצוות, זה עילה לא לזכות, כי יש הרבה מצוות, יש הרבה איסורים, וקשה לעמוד בזה. אז לכן, המאמר הזה של החז"ל לא מובן. אז הוא מבין שהתירוץ הרמב״ם, שאם הוא עושה מצווה אחת, כמו שצריך, בשלמות וכולו, אז יש לו חלק לעולם הבא. והמהר"ל חולק עליו, הוא אומר, זה לא יכול להיות. מה? אז זה כזה תוכנית כבקשתך, שאתה לא צריך עם כל המצוות, אתה בוחר אחת, עושה אותה טוב וזה, אז זה לא יכול להיות. במיוחד להביא משהו הסביר, מה זה לא תעשה. לא תעשה זה שמירה על הסדר. אבל אם אתה הורס קצת את הסדר, אז הסדר הרוס. יש לך אוטו, אסור לעשות זה, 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 זה. על הכל אתה עובר, חוץ מדבר אחד שאתה מקפיד מאוד. אבל זה על האוטו מתקלקל. אותו דבר המצוות. המצוות זה לקנות שלימות. אז אני עושה מצווה אחת, טוב, טוב. אבל מה עם השאר? אני צריך ללמוד רפואה 7 שנים, אני רק לומד דבר אחד, טוב, על האוזן. ולומד, לומד, אבל אז אתה לא יכול להיות רופא. אתה צריך להיות שלם בכל. אתה רוצה לבנות בית, בניתי חדר נפלא, אבל צריך בית, צריך הרבה חדרים. לכן המהר"ל תמה. ואנחנו תירצנו את הרמב״ם על פי דברי רבי יוסף אלבול. רבי יוסף אלבול לא בא לתרץ את הרמב״ם. הוא בא לתרץ את עצמו. הוא אומר, מיוסוד כזה, שוודאי צריך לשמור כל התורה וכל המצוות. אבל זה לא או הכל או שום דבר. מי ששומר קצת, יש לזה ערך קצת. שומר יותר, ערך יותר. אי אפשר לומר, עברת חצי מצוות קיימת. זה כמו אפס. זה לא נכון. אלא בעולם הבא יש מדרגות. קצת עולם הבא, הרבה עולם הבא. וכדי להוכיח את דבריו, הוא מסתמך על הרמב״ם. כלומר, הוא לא בא לתרץ את הרמב״ם. הוא בא להיעזר ברמב״ם כדי להסביר את שיטתו.
אבל איך זה נקרא? בא ללמד ונמצא למד. הוא בא להסביר את שיטתו בעזרת הרמב״ם. ועל ידי זה הוא מאיר אור על הרמב״ם. הרמב״ם לא התכוון לומר שמי שמקיים מצווה אחת במסירות גדולה, אז זה כאילו קיים כל התורה. אבל על המצווה הזאת יש לו אחיזה בעולם הבא. כי הוא עשה אותה בשלמות גדולה מאוד, אז יש לו חלק גדולה מאוד. חלק קטן, יכול להיות, אבל יש לו חלק. זה מה שהרמב״ם אומר. לכן אנחנו תירצנו, אבל כרגע אנחנו שוכחים מה שתירצנו, ואנחנו קוראים את הקושיות של המהר"ל על הרמב״ם, כי מה שמעניין אותנו כרגע זה לא לתרץ את הרמב״ם, אלא להבין את המהר"ל. ותאמר על זה, כי הם יסבלו דבריו עד הברין על בגמרא דראש השנה. כלומר, הוא לא מקשה מסברה, אלא הוא מקשה מדברי חז"ל. בידיע, דליו ודכולי עלמא, ברוב עבירות, יום הדין, נידון בגיהינום. רוב מצוות, גן עדן. רוב עבירות, גיהינום. ואתה מהיר אל עולם הבא. לא מדובר בעולם הזה למחרת יום הכיפור. דעה כי אמר צדיקים מורים נכתבים אחרי עולם הבא. אז אתה רואה שהולכים אחרי הרוב. רובו זכויות צדיק, רובו עבירות רשע. רובו עבירות רשע, גיהינום. נו, אז הוא צודק. מה יגיד הרמב״ם על זה? הרמב״ם לא יאמר שהוא יגיע לגיהינום. יגיע לגיהינום. אבל גם יגיע לגן עדן. כי גם בגיהינום יש מדרגות. שבעה מדורי גיהינום. יותר גיהינום, פחות גיהינום. ואם הוא עשה הרוב, הוא הולך לגיהינום. ואחרי שהוא קיבל עונשו לגיהינום, אז הוא מגיע לעולם הבא. זהו. אדם, לא יודע מה, הוא גזבר, עשה דברים גדולים וחשובים, עשה דברים לא תקינים. כל אחד עושה דברים לא תקינים. לא, הרבה, אין הרבה בית הסוהר. יצא מבית הסוהר, אתה נקי, ואנחנו מודים לך על כל הדברים הטובים שעשית. אז ככה יתרץ הרמב״ם. נכון. גיהינום גן עדן, זה הולך אחרי הרוב. כל דבר נידון את ברובו. הרמב״ם אומר, גם הפרט, גם המדינה, גם כל העולם. דוגמה כל העולם, מבול. דוגמה המדינה, סדום. וגם הפרט. אותו דבר מדינת ישראל היום. יש זכויות, יש עוונות. חרדים צועקים, יש עוונות. הם צודקים. פעם שאל את הרב צודה, למה החרדים מתנגדים למדינה? הוא אמר, חסרות סיבות? אבל יש גם דברים טובים במדינה. מה הרוב? הרוב דברים טובים. וזה מחבר על הדברים הרעים? לא. הדברים הרעים צריכים תיקון ועונש וכו'. אבל סך הכל, זה מדינה טובה. אתיופים כועסים וזה, הם צודקים. וגזענות וזה וזה. מה, כולם גזענים? לא, לא. שיבת עטרת את ירושלים גזענים? אתיופים? לא. אבל יש גזענים. הרוב גזענים או לא גזענים? לא גזענים. אז מה? אז המדינה היא בסדר.
אז כבר מותר להיות גזען? לא אמרתי שמותר. מי שגזען צריך לתת לו על הראש. אבל אתה לא יכול ללכלך את כל העם היושב בציון בגלל כמה גזענים. עם ישראל נידון על פי רובו, נקודה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שלכם. רובו לא גזעני, רובו מתנהג יפה מאוד. עשו מבצע משה, מהר, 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 כי היה שם רעב. מתו מרעב מיליון אנשים. הנוצרים עשו מבצע מוזס כדי להציל את האתיופים הנוצרים? לא. המוסלמים עשו מבצע מוסה כדי להציל את האתיופים המוסלמים? לא. ואנחנו עשינו. אז אתה רואה שם אנשים טובים. אנשים באמריקה, אז, מבצע משה, הסתכלו בטלוויזיה, הגויים, איך אנחנו מביאים אתיופים. אמרו, הם משוגעים אלה. לנו יש פה כושים, לא יודעים מה לעשות איתם. והם מביאים כושים. זה לא כושים, זה יהודים, אתיופים. בסך הכל, אנחנו בסדר. אבל זה לא מחפר על מי שלא בסדר. הוא גזעני ועושה צרות ומעליב. מעליב, איזה כושי אתה. אז כל דבר נידון על פי רובו. אבל זה לא אומר שהזכויות נעלמות. יכול להיות זה שהוא גזעני, אבל חוץ מזה הוא אדם טוב. אז זה מחפר שהוא גזעני? לא. אבל יש לו זכויות. זכויות לא מוחקות חובות, חובות לא מוחקות זכויות. כתוב, הוא לא עושה קיזוז. יש לך 800 מצוות, 400 עבירות, נשאר לך 400 מצוות. לא. על העבירות תקבל עונש, על המצוות תקבל שכר. אבל אם אני צריך לדון את האדם בכללותו, לאן הוא הולך? על פי רובו. הציעו לי בחור וזה, בחורה וזה, יש לה חסרונות. הרוב חסרונות או הרוב מעלות? הרוב מעלות, מזל. מה אתה רוצה בחורה? בלי חסרונות, אין בחורה. גם לך יש חסרונות, מה אתה רוצה? אדם נידון על פי רובו. על כל פנים הוא מקשה על הרמב״ם. שאי אפשר להכריע על פי מצווה אחת, שהוא עושה במסירות, הולכים על פי הרוב. ואיך יסתור גמרא ארוך? הרמב״ם הולך נגד גמרא מפורשת. טוב, תירסנו בשם. ספר העיקרי. ג' כ"ט. חלק. יש לו חלק. ואם יאמר באדם או אילן דף עם מצווה אחת, זוכה לו למבה, אני רואה שעושה מצווה אחת, אבל הוא עשה שום עבירה. הוא מנסה לתרץ. את הרמב״ם ודוחה את התירוץ. הוא עשה מצווה אחת, אבל לא עשה אף עבירה. אז רובו זכויות, כי החובות אפס, זכויות אחד, הרוב זה זכויות. אולי זה כוונת הרמב״ם, שהוא לא עשה אף עבירה, הוא עשה רק מצווה אחת. לא, אז זה מסכים עם מאמר חז"ל. שהולכים אחרי הרוב, תירוץ מבריק, אבל הוא אומר, אם כן, אין כאן להגדיר שכר כלל. אבל בסופו של דבר, אה,
הוא לא מגדיל את השכר, אז זה בסדר. אם זה ככה, אין פה הגדלה, הגזמה. וסוף סוף, כאשר יש להם הרבה מצוות, אפשר שיעשה הרבה חטאים, ויהיו החטאים מוחים. יש הרבה מצוות, יש הרבה עבירות, הולכים אחרי ריבוי עבירות. זה מה שאנחנו אומרים. ואם רצה הרמב״ם זה לומר, כאשר עושים מצווה, הוא לא עשה שום חטא נגד זה, בוודאי כדבריו כן, הוא צודק. ודבר זה משנה פשוטה היא, בפרק כמה דקידושין, כל העושה מצווה אחת, מטיבים לו, ומעריכים ימר, ונוחל הארץ. מצווה אחת. מה זה בדיוק כמו שהרמב״ם אומר? רגע, הגמרא מסבירה. ואף על גב דמוקל יש שם כשעשה מצווה אחת יתרה על מחצי עוונות. הוא עשה 1,000 עוונות, 1,001 מצוות. בזכות אחת הוא זוכה. נכון? כל שכן יש ללמוד מזה שאם עשה מצווה אחת ולא עשה שום חטא שזוכה לו למבא. כי הוא עשה 1,001 ו-1,000. אמנם זה לא הרבה יותר, אבל זה יותר. אבל אם הוא עשה 1 ו-0, זה פי אין סוף יותר. אז הוא אומר זה, אני מוכן להסכים עם הגמרא, עם הרמב״ם, אם זו הכוונה. אלא מה הבעיה? אולי זה הכוונה של הרמב״ם. אך אם כן, אין סוף לדבר זה. אז מה החידוש? אז הוא לא חידש כלום. מה שכתב שעשה מצווה אחת ולא שיתף עימה כוונה אחרת. מה זה משנה? שיתף כוונה אחרת, לא שיתף כוונה אחרת. סוף סוף למדנו כי אין הדבר כמו שפירש הרמב״ם ז"ל, זה במצווה אחת זוכה לחיי עולם הבא. הוא לא מתכוון לומר שהוא לא עשה אף עבירה. היה צריך לומר את זה. ממה נפשך? אם הוא מתכוון לומר שהוא לא עשה אף עבירה, אז מה החידוש? והיה צריך לומר את זה. ואם הוא עשה עבירות אחרות, מצווה אחת לא מועילה. אלא אם כן, יש לו הרבה עבירות, הרבה מצוות ומצווה יתרה. אז היה צריך לומר את זה. הקיצור, סוף סוף למדנו כי אין הדבר כמו שפירש הרמב״ם ז"ל, במצווה אחת זוכה לחיי העולם הבא. הוא צודק אמר לי. אנחנו תירץ, הוא לא זוכה לחיי העולם הבא, הוא זוכה לחלק. יש ביטויים שונים. מוזמן לחיי העולם הבא, בין עולם הבא, יש לו חלק לעולם הבא. חלק. חלק קטן. הוא אחוז בעולם הבא. בסדר. בגלל דבר אחד קטן, בסדר, נשאיר אותו. הבן אדם הזה בעבודה לא טוב, אבל יש דבר אחד הוא עושה טוב, בסדר, תשאיר אותו. אבל זה לא שיקבל הגדלת משכורת ופרסים גדולים. אם כן, נשארנו לפי המהר"ל עם הקושיה על הרמב"ם. הוא מנסה עכשיו עוד תירוץ על הרמב״ם. ועד הרבי חנינא בן תרדיו, אולי משם יש הוכחה. אך הייתה אתה כשחלה רבי יוסי בן תסמא, אמר לו רבי חנינא בן תרדיו, מה אני לחיי עולם הבא? לפני זה כתוב הגמרא ככה, שרבי חנינא בן תרדיו היה מקהיל קהילות ברבים, הוא מלמד תורה. אמר לו רבי יוסי בן תסמא, אתה לא רואה
שהקדוש ברוך הוא נתן אותנו בידי הרומאים, שאסרו עלינו ללמוד תורה. בסוף אני מזהיר אותך, אתה לא תחמור, הרומאים יתפסו אותך וישרפו אותך עם התורה. הוא אמר, מן השמיים ירחמו. אמר לו, אני אומר לך דברי טעם, דברים הגיוניים, ואתה אומר, מן השמיים ירחמו. נפטר רבי יוסי בן קיסמא, הוא בא לבקר אותו. מה אני לעולם הבא? אמר לו, כלום מעשה בא לידך? עשית איזה מצווה בחיים? אמר לו, כן. מהות של פורים התחלפו לי מאות צדקה וחילקתים לעניים. כלומר, היה לי כסף לקנות סעודת פורים, והיה לי כסף לתת לי צדקה, וזה התערבב, אז נתתי הכל לצדקה. אמרו לי, כן, מחלקך יהיה חלקי, ומגורלך יהיה גורלי. הוא יהיה כן, הוכחה לרבה. הוא עשה מצווה אחת, הוא אמר, האם עשית פעם איזה מצווה? כן. הנה. יש לך חלק. הנה. הוכח. כמובן, הסיפור הזה צריך בירור. הרי הוא מלמד תורה ברבים, מסר את הנפש ונהרג על קידוש השם. זה לא נקרא מעשה בידך. יותר ממאות פורים וזה. ספר תורה, ספר תורה היה נשרף ואותיות פורחות. זה נתתי שיעורים במכון מאיר קצרים על פרשת השבוע. אז הרב נחמיה לוי לקח את הקלטות וערך אותם. זה הספר נפגשים בפרשה. אז היה צריך לשים איזה עטיפה. מה? זה אותיות כאלה. אותיות, כזה אומנות. אחר כך הוא נרצח. זה בדיוק זה. כמו רבי חנין צריון, ואותיות פורחות. אני חושב, הציור הזה נעשה לפני שהוא נפטר. זה סתם אומנות. אחרי שהוא נפטר, זה התברר. זה לא כתוב. המדרש הזה פה, אותיות פורחות. עיצוב עטיפה. הנה, הנה כתוב פה. נולד, קידש את השם, גבילים נשרפים ואותיות פורחות, עבודה זרה י"ח עמוד א'. גבילים נשרפים ואותיות פורחות. כן. הוא מצטט? זה הגרפיקאי. גרפיקאי. היא מציעה דברים. טוב, בקיצור, אז זה תמוע, מה... נכון, זה יפה, אותיות, פורים, צדקה וזה, אבל... מסר את הנפש על קידוש השם. איך שיהיה, צריך בירור. ועוד אני, עכשיו הוא אומר, נראה. אז זה הוכחה על כל פנים, זה הוכחה לרמב״ם. מעשה אחד בא לידך, כן, זה. אבל... טוב, אבל... זה נכון, אבל... הגמרא הזאת בעצמה לא מובנת. אז קשה מגמרא לא מובנת להרחיב דברים אחרים.
ונראה לא שבשביל מצווה זאת יזכה לעולם הבא, רק שהראה בקיום מצווה אחת כתקנה מאוד שהיה מחמיר בה. כלומר, מעשה בא לידך, הכוונה, האם יש מצווה שעשית בשלמות, בשלמות גדולה? כי ודאי הוא עשה הרבה מצוות בחיים, רבי חנינא בן דוסא. או, אז זה כמו הרמב״ם. וכמו שכתב הרמב״ם ז"ל בעצמו, שמזה המעשה ראה שקיים מצווה אחת כתקנה, ומזה היה יודע שהוא צדיק גמור בקיום כל המצוות, והוא בן עולם הבא. הוא לא מסביר בדיוק כמו הרמב״ם, אלא הוא זכה לעולם הבא בגלל כל המצוות. המצווה הזאת היא דגם מייצג של כל המצוות, שכמו שהמצווה הזאת הוא עשה בשלמות, כי לא ידע איזה כסף זה, בסדר, ניתן לי צדקה. אז מכן, מזה אני לומד שכל הכל הוא עשה לשמה. זה מתרס את הקושה שאמרנו, מקיל קילות ברבים לא, ומאות פורים כן. המהר"ל בעצמו אומר בחידושים לעבודה זרה י"ח, שם נמצא הסיפור, תמה, וכי דבר זה יותר גדול ממה שיהיה מקיל קילות ברבים והיה מלמד תורה ברבים. ונראה לומר שהיה מגיד לו המנותה, שלא, שכל כך נאמן היה, ומכיוון שכל כך נאמן היה, רבו אל העולם הבא, דכתיב, ויתרו שערים, יבוא גוי צדיק, שומר אמונים, וגדולה אמונה לפני הקדוש ברוך הוא. כלומר, אי אפשר לומר שהמצווה הזאת רק היא הכריעה. זה יהיה לא יכול להיות. אלא המצווה הזאת מצטרפת. רואים פה שהוא, יש בו אמונה, אמונה הכוונה, אמינות, יושר, יש כסף, מעביר. אבל אתה לא יכול לומר, להביא מפה הוכחה, עשה רק מצווה אחת. רבי חנינא בן דוסא, רבי חנינא בן תרדיון, הוא עשה רק מצווה אחת? אבל זה לא יכול להיות. עשה מיליוני מצוות. זה הכוונה. תן לי דוגמה. או, הנה דוגמה. נכון, נכון. רואים שאתה יהודי נאמן, וכל היהודי המצוות שלך נאמן, אף על פי שאני חולק עליך, לגבי מקיל קילות ברבים. הרב צבי יהודה נשאל, מה, הוא לא צודק שהוא מקיל קילות ברבים? אז הוא מסביר שיש חשבון הפרט, חשבון הכלל. רבי יוסי בן קיסמא הוא היה עושה חשבון הפרט, שהוא חייב לשבת בשקט וללמוד תורה. זה לא בשבילו, אם ללמוד תורה מתוך כך יהיה ברכה לכל מסך. ורבי חנינא בן תרדיון, תרדיון אמר לו, חשבון הכלל, גם אם אני אמחק, אז, אבל העיקר הכלל. הרב שיהודה, זה חשבון, זה חשבון. זה מזכיר את הסיפור ששחרתי את השם. שהיו גזרות תח ותת. אחד מהגדולים אמר, אני אקריב את נפשי. והאויב רצה, לא זוכר, להרוג את כל הילדים של כל הילדים. והוא יצא לבד. היה גדול מקובלי פלופולין, שם פרח. הרב חל מביא אותו בדרך עץ חיים בסוף, מסילת ישרים. יש פה מסילת ישרים.
תמיד מביאים. זה אורץ. הנה יש לי. קצת קשה למצוא פה משהו. הוא אמר להם, לקוזאקים, אני המנהיג, אני זה. תהרגו אותי ותחמלו על כל העיר. תהרגו אותי. כדאי לך. והם הרגו אותו והרגו את כל העיר. אבל הוא הלך והוא פנה אל עוד גדולי ישראל. אמר בואו, נלך ונהרג ונציל את כולם. אמר לו השח, אני לא אני כותב את הספר הזה והוא זה ספר חשוב. אני לא יכול להאריך. וזה הכי עכשיו, הוא היה גדול שבגדולים, ודאי. אבל היה לא חשבון כסף. אני אשוכח שם. אחר אני אזכור. איך קראו לגדול הזה. אותו דבר, אני אשים בן כיסמה, אמר, אני צריך חשבון אישי שישר בחיים. ורב לכם אין חסיון, זה לא חשבון כלל ישראל. כי אתה לא יכול לומר שחל יוסים עם כסמה, הוא לא הבין, הוא טעה, אני לא יכול לומר. מה, אחד מגדולי עולם, מה, הוא לא הבין דברים. כל כך, כמובן, גם גדול עולם יכול לטעות באיזה פסק הלכה, אבל זה לא, כל אחד יהיה הרבה. דבר כזה חשוב, מסירות נפש על כלל ישראל. לא יודע מה זה מסירות נפש. היה לו חשבון אחר. טוב, אז על כל פנים הוא דחה מפה את ההוכחה של הרמב"ם, שלא בגלל מעשה אחד יש לו עולם הבא, כי ברור שיש לו הרבה מצוות. המעשה האחד הזה, תן לי דוגמה. זה, או, זה, ממש לשם שמיים. אז הכל לשם שמיים, הכל טוב. אדם לפעמים, יש לו ספקות, הוא עושה לשם שמיים, הוא לא עושה לשם שמיים. זה נקרא מזוירת ישרים, יפשפש עם השמש. יפשפש, זה מצווה, זה עבירה. אחר יש עם השמש. אני עושה מצווה כמו שממשמשים בעד, אבל אני עושה לשם שמיים, לא עושה לשם שמיים. זה אחרי הפשפוש. פשפוש זה שומרים, זה זורקים, וזה ממשמש. אם זה בסדר, הוא מביא פה את ה הסיפור הזה שהוא שאל בשמיים מה לעשות כדי לעצור את הגזרה. הוא לא מביא פה שמסר נפשו, זה סיפור אחר. אני לא מצליח למצוא פה. ויש מסירת ישרים, כמו קשה, אולי שם יהיה עוצב כל מיני. תמיד יש.
דרך עץ חיים זה הקדמה לספר כך כתרי חוכמה. כך כתרי חוכמה זה סתרי תורה. אבל הקדמה של כך כתרי חוכמה זה דברים מובנים. אפשר להתקבל ספר מסילת ישרים שלי, שם אני אראה למצוא את זה אולי בנס. השח לא רצה. השח לא ידע מה זה מזירות נפש, או גידוש השם. אולי ידע. אבל היה לו... היה לו חשבון אחר. הרבה חשבון. רבי שמשון מאוסטרופולי. הייתה גזירה רבי שמשון אוסטרופול, רבי שמשון אסטריפליה, נפטר ספרדי, לא משנה. טוב, מצאנו את השם. אולי זה דומה. רבי חניה בן דוסה רבי... עכשיו הוא מביא פירוש אחר של מעשה רבי חניה בן תרדיון. ועוד אני אומר כי מה שאמר כלום מעשה בעלייתך, לא שרוצה לומר ממעשה מצווה אחת יזכה לעולם הבא. אין הדבר כך, זה לא ייתכן. רק היה שואל כלום מעשה בעלייתך שמן המעשה הזה ישבחין סימן בין עולם הבא. כמו שהלמדנים אומרים, סיבה וסימן. זה לא אותו דבר. ואמר מעות פורים נתחלפו במעות צדקה וחילקתים אותם לניים. זה סימן. למה זה סימן? ואמר זה רמז מופלג, עמוק מאוד. כי מעות של פורים אינם עומדים רק לריבוי אכילה ושתייה. מה אתה עושה עם כסף פורים? אוכל ושותה. מצווה לאכול ולשתות. אבל זה גשמי. ואילו היה יום הזה, יום שיש בו קדושה. לא היה סעודה עניין גשמי לגמרי.
שזה לכבוד היום ולמעלה קדושתו, אבל אין ביום הזה קדושה כלל. זה לא שבת, שבת מצווה לאכול, וזה שבת אוכל כמו כהנים אוכלים קורבנות, אבל אין קדושה לאכילה. אז מה אוכלים? צריך לשמוח, סומכים, סומכים. דבר גשמי, מעניין עולם הזה. מה? זה חלק מהמצוות של... כן, אבל זה גשמי, סך הכל. הוא אומר, ודאי זה מצווה. מצווה בגלל השמחה, נעים לאכול. יום משתה ושמחה. שהוא לא גול הגשמי. ונתחלב מאות עניים ומאות עניים. שמאות עניים, איפה זה? זה לא גשמי. כי אני ידוע שלעולם הזה כלל. אין לו כלום. יש לו כמה מאות כדי שלא ימות. ונהנה מטובת העולם הזה. הוא שורד. נתחלפו לו מאות פורים. שהוא הכל עולם הזה, במאות עניים. שאין להם חלק, לא מהמזה הזה, חלק הכל עניים. כלומר, הוא החליף את העולם הזה בעולם הבא. הוא לא חי במאות פורים, הוא חי במאות עניים. הוא לא חי בעולם הזה, הוא חי בעולם הבא. כי הרי מה שאדם זוכה לעולם הבא, זה לא בנס וקפיסה ודליגה, אלא בגלל שגם בעולם הזה הוא אחוז בעולם הבא. אז זה רבי חנינא בן דוסא. והתחלפו לו מאות פורים, שהוא הכל עולם הזה, ומאות עניים, שאין להם הכל עולם הבא, וחלק הכל עניים, ודבר זה רמז. שהוא יחליף העולם הזה בעולם הבא, ולא לחלק כלל בעולם הזה, נשרף, נהרג, וכל חלקו שהרגו לו בעולם הזה, שמור לעולם הבא. כי יכול להיות שהשכר של אדם, שהשם נותן לו בעולם הזה, או בעולם הבא, או חלק חלק. רשעים הוא נותן להם כל השכר בעולם הזה, כי הם אנשים גשמיים. וצדיקים נותן להם כל החלק לעולם הבא, גם אנשים רוחניים. ולפעמים אלה דברים שאנו אוכל לראות הם בעולם הזה, בקרן גם בעולם הבא, העיקר בעולם הבא. אז אתה, הוא כולו עולם הבא. זה לא מעניין אותו עולם הזה. מה, אז הוא לא עושה סעודת פורים? הוא עושה. אבל אם יתחלפו המאות, גורר הכל עולם הבא. וכמו שהיה באמת לרבי חנינא דוסא, בן תרדיון, רבי חנינא תרדיון, הצדיק הקדוש, נשרף בספר תורה עמו. זה לא מעניין אותו עולם הזה. ולא היה חלקו בעולם הזה. רק הכל שמור לעולם הבא. וזהו גם מתרס את הקושה הגדולה, מה? אתה מחפש מאות פורים, מאות צדקה, ולא רואה שהוא מסר את הנפש. זה אותו דבר. זה להעביר את העולם הזה לעולם הבא. אז זה אמר, אם כן יהיה חלק, מחלקך יהיה חלקי, כי סימן יש לו שחלקו שראו לו בעולם הזה, הוא שמור לעולם הבא. ומעתה אין ראיה כלל. אין הוכחה מהסיפור של רבי חנינא בן תרדיון לרמב״ם. לא לפי הפירוש הראשון של המהר"ל, שזה מראה שאתה אדם נאמן, אז כל המצוות שלך נאמנות, כי זה בא להעיד על הכל. או לפי הפירוש השני שהוא מופלג, שזה סימן מן השמיים, לפעמים יש איזה סימן. והסימן הזה מורה שאתה אדם עולם הבאי ועולם הזה. וחזרה קושה למקומה במה רצה, המפורסם רצה גזו אוכל זכות את ישראל, נפרח הרבה עם תור מצוות. כלומר, הוא גמר לדחות דברי הרמב״ם, לא דן בהם יותר, אבל נשאר את הקושה. אם הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל, אמר ירבה תורה ומצוות. היה צריך לעשות מעט תורה, מעט מצוות, אז יותר קל לקיים ולזכות לעולם הבא. זה הוא יתרץ. אבל הרמב״ם הוא דחה, ניסה להביא לו הוכחה מפה, מרבי יוסי בן קיסמא, ניסה להביא הוכחה מ... עשה מצווה אחת
כל עושה מצווה אחת מטיבים לו, דחה, דחה, דחה את הרמב״ם. אנחנו כבר תירצנו את הרמב״ם. הם מדרגות. עכשיו הוא בעצמו יבוא לגוף הסוגיה, מה פירוש רצה כזה ברוך הוא? מזכות את ישראל לפיכך, תורה מצווה. שנאמר השם חפץ, מן צדקו יגדיל תורה מצווה.